שלום, ערב טוב, לינו ריקלין ושוט, רק בלי ריקלין, נמצא איתי כאן בן דרור ימיני, ערב טוב, עיתונאי ידיעות אחרונות. לאון נגולי, ערב טוב. ערב טוב. ונמצא איתנו שר המשפטים הבא. שר המשפטים הבא, בואי נקרא לו בשמו אמיתי, כן. כן, בוא נגיד שני מרוס הנאים מנה שנייה. אני גם מאוד שמח להיות איתך, לינור, לא רוצה להתחנף, אבל זה חוויה הרבה יותר מרעננת מאשר רק עם ריקלין. תודה רבה. תודה, באמת לא הייתם צריכים. תשמעו, אנחנו נתחיל עם הציוצים. חיים, אנחנו נמנף אותך לציוצים, כי אין לנו מן הסתם הרבה פוליטיקה. אני לא יודעת מה שמו לי מהאולפן, אבל בקרוב נגלה. ציוץ ראשון. נדב ויאל, ראש הממשלה צריך להודיע מיד שאם או בלי סגר הוא הולך לבית המשפט, שהוא מבקש חריג. פעם אחת שיעשה משהו לתועלת אמון הציבור, גם זה שלא בחר בו, ונשאלת השאלה, אני אשאל קודם את בן דרור, האם יש משהו שנתניהו יכול לעשות שציבור שלא בחר בו ורק שונא אותו על זה שהוא מתקיים, יהיה לו אמון בו? מה זה הדבר הזה? בתור אחד שלא מצביע נתניהו, קל לי מאוד לענות על השאלה, והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אם לצד התובע, הפרקליטות, על כל המנגנונים שלו, מותר לעשות כל תרגיל אפשרי, כולל תרגילים שאסור לעשות אותם, והדברים כבר מן הסתם מתפרסמים כל הזמן, אז אני לא מבין מה באים בטענות לנתניהו כשהוא עושה תרגילים, ונניח לצורך העניין שהוא עושה תרגילים שמותר לעשות אותם לפי כל חוק ולפי דין. אם להם מותר, גם לא מותר. כשהם יפסיקו, גם הוא יפסיק. לא, וגם לנאשם. לא, יש, נאשם. יש זכות להגן על עצמו. אני אתן דוגמה בנושא סוב יודיצה. אוקיי. נקבע בבית המשפט העליון שסוב יודיצה שנאשם עובר עליו, זה לא נורא. כי הוא הנאשם והוא החלש. אבל אנשי ממשל ושלטון אסור להעביר. אסור לעבור עליהם, זה פסק דין של נדמה לי ארמונד לוי, בגץ. פה... אין תרגיל שהם לא עשו. אין דבר שהם לא עשו, ועכשיו הם מצפים שדווקא נתניהו הוא זה שלא ינסה לעשות תרגילי השעיה. תרגילי השעיה מצד כל נאשם, זה דבר לגיטימי במסגרת המאבק על חפותו. לעומת זאת, עכשיו אני אומר לה... רגע, שמור אוויר לציוצים הבאים. לא, רק שנייה, אם הוא היה, נור, אם הוא היה עושה את זה, אני מקבל צעצות של נדב, חושבת שמישהו מכל, רק לא ביבי היה אומר, כל הכבוד לביבי. בגלל זה פניתי לבן דרור, ואני גם רוצה לומר, כשהוא מדבר על הציבור... גם אני לא הצבעתי ביבי. נדב ויאל שאני... יש פה רוב, יש פה רוב ללא ביבי? שניים בטוח. יש פה רוב לשני גברים שלא נותנים לבחורה לדבר. רגע. ערוץ 20, נא לבדוק מה קורה כאן הערב. כן, תמשיך. אני רוצה לדבר גם משהו על פרספקטיבה של נדב ויאל, שאני מאוד מחבבת, אבל הוא חושב שהוא הציבור, ושהוא יודע במה הציבור מאמין. יש ציבור מאוד גדול, שגם הוא ציבור, שמאמין קודם כל שנגרם עוול מתמשך לנתניהו בהתנהלות המשפט שלו, והוא לא צריך שנתניהו, כמו שבשירו של חיים חפר, אדוני השופט, לא צריך להכניס את הראש מתחת לגרזן. וזה, הציבור גם היה מאוד רוצה שנתניהו ימנע מתעלולים כאלה. בכלל אני מציע לא לדבר בשם ציבור. נכון. יגיד, נדב ואייל חושב מחשבה בסדר, שכך הוא צריך לנאום. אני לא חושבת שהיה לו אמון בו גם ככה. וגם, חיים, כאילו, סתם בינינו, זה לינור, וגם קוראים לי אירית, אני סתם אירית. והנה עוד ציוץ פוליטי. אני לא אמרתי אירית? אמרת לינור, אבל זה אירית לינור. גדי טאוב, לא אכפת לי, העיקר שנותנים לי לדבר הכי הרבה. גדי טאוב, ואולי הסיבה לאחוזי הצבעה הנמוכים באזורי הבייס של הליכוד, היא שלא סופרים את הבייס, וראש הממשלה תמיד משתמש בשריונים כדי לרצות כל מיני קבוצות אחרות, בהנחה שהבייס ממילא לא הולך לשום מקום. אני מניחה עכשיו, אני אפנה אליך קודם, חיים. לנתניהו שמורים, לדעתי, שישה מקומות משוריינים, ואני מניחה שגדי מתכוון פה לשריונים הצפויים של גם גל הירש וגם אורלי לוי. זה טוב שריונים כאלה? תמיד טוב שלמנהיג יש קצת שריונים. הוא צריך להשתמש בהם במשורה. אני חושב שהשריון מבחינתו של גל עיר, שהוא ליכוד ליכוד, אפילו ניסה להתמודד לבד, הביע תמיכה בנתניהו לאורך הזמן, זה שריון ראוי. אני חושב שהשריון של אורלי לוי אבקסיס הוא שריון מאוד לא ראוי, אבל אולי, אני לא יודע, שהיה הסכם ביניהם שביום שהיא עברה, ונתניהו מכבד את ההסכם, אז עכשיו גם באים אליו בטענות שהוא מכבד את ההסכם. אם אין הסכם, שלא ישריין. אם יש הסכם, ראוי שיעמוד בו. אוקיי, עוד ציוץ. ואז אני אתן לך. במקום שאני הולך, שדך לב הבן שלך, אתה אבא של יוני בנט, יוני בנט טיק טוק. חבר'ה, אני גידלתי את יוני, לא הוא אותי. בוא נראה לו, תעקבו אחרי, נעקוף אותו בלי לאכול מלח.
כן, תשמעו, אני הולכת לקבל פה החלטה מנהלית. כמו שאמרתי, יש פה שני אנשים שהם הרבה אחרי המנה השנייה. אני מחר מקבל את המנה השנייה בעזרת השם. טיק טוק של צעירים, אנחנו זקנים, בנט זקן, נעבור לציוץ הבא. כל הכבוד. נו, תביאו, תביאו, איפה הציוץ? אוקיי, אלי ציפורי, כן, מעט מדי ומאוחר מדי, גאולה אבן הייתה צריכה לעזוב את התאגיד על חשבוננו מיד עם כניסת שר לפוליטיקה, יצאה לחופשה ללא תשלום מכאן בתקופת הבחירות, אגב, לדעתי, בפעם השנייה או השלישית, בן דרור. לא בטוח, לא בטוח שאני תומך הפעם באלי ציפורי, לא תמיד אני תומך בו, בכל מקרה, אבל בעניין הזה ריבונו של עולם, זאת אומרת, אני, כשאני נוסע עליו בפעם הראשונה, זה כבר בדקתי מה קורה במדינות זרות. אין שום חוק, אין שום חוק, אין שום הוראה שאומרת שבגלל שאישיות תקשורתית בחירה נשואה לפוליטיקאי בכיר, היא חייבת לעזוב תפקידה. למה? למה, ריבונו של עולם? זה פגיעה בקריירה שלה, זה פגיעה במעמד האישה. נדמה לי שהיא מסוגלת לקיים את ההפרדה, נדמה לי שיש מספיק תוכניות טלוויזיה שבהן העניין הזה שהיא אשתו של לא צריך לבוא לידי ביטוי. חבל, היא הייתה צריכה להישאר בתפקיד, אם היא עיתונאית טובה. אם היא לא עיתונאית טובה, אז זה לא קשור לגדעון סער ולא קשור למי היא נשואה. חיים. גאולה אבן היא עיתונאית מצוינת לדעתי. א', היא לא עיתונאית, היא מגישה, אבל היא גם עיתונאית. ויפה ונורא נורא רזה. אבל היא לא עיתונאית. אני רוצה להגיד. גם אני לא עיתונאית. היא הייתה צריכה להישאר בהגשות ופרשנויות של תוכניות בכאן שאינן פוליטיות. שום סיבה בעולם שהיא תצא לחלוטין. אני מניח שקצת קשה לסקר לה את בעלה, למרות שיש אנשים שפחות מקפידים. אני מכיר, כתב לי לענייני משפט, שאין לו שום בעיה שאשתו עובדת בדוברות של הפרקליטות. שנייה. רק רציתי להגיד שזה, שכל אלה שמצקצקים, אבל היא כבר לא עובדת בפרקליטות. וככל הידוע, לא, בימים ש, זה היה הרבה יותר בוטה, הרבה יותר גרוע, הרבה יותר, זאת אומרת, על סף, אני לא יודע, לכאורה, אני אומר, עברייני, ולו מהסיבה הפשוטה שהוא קיבל הרבה מאוד הדלפות, כנראה, לפני שכולם קיבלו, הוא פרסם, וגם הוא, רגע, בוא נראה במה מרשימים את נתניהו. זה לא נכון, כי אני אגיד לך מאיפה הוא קיבל את ההדלפות. לכאורה, בגלל שהתפרסמו יומני הפגישות עם עיתונאים של אביחי מנדלבליט רק השבוע. אבל מה זה לכאורה הזה? לא, אז אנחנו רואים פגישות עם חדשות 13. פרקליטים, אני יודע, כאן וכאן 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 וכאן. זאת אומרת, היה שם קוראים שם... פרקליטים מדליפים לעיתונאים למשפט, והם מחזירים להם בתמיכה גורפת. עכשיו שלהבין, הדלפה היא עבירה על החוק, כי אתה משתמש ברכוש שהגיע אליך מתוקף תפקידך, ומעביר אותו למישהו שלא מוסמך. אני רוצה לתקן רק את חיים רגע, בגלל שהוא ממש ממש טועה. נכון שזה עבירה פלילית, ואכן הייתה עתירה לבגץ, מדוע שהיועץ המשפטי לממשלה לא יחקור את ההדלפות, שאכן נראה שהם הגיעו מהאגף שלו, ואומנם בית המשפט העליון אמר שבאמת צריך לעשות עם זה משהו, היה פרצוף חמוץ בפירוש, ומנדלבליט בכל זאת לא חקר את ההדלפות, אז אתה טועה, ומנדלבליט ובית המשפט העליון הם צודקים, כי לא צריך לעשות כלום. מנדלבליט של 2015 לא טועה. רק יודעת מה הוא אמר על הפרקליטים ב-2015 שיהיו הדלפות נגדו? הוא אמר שזה דברים חמורים והדלפות על החוק. פשוט הדרך יותר חזקה מההולך בה. במילים אחרות, הדין הוא פלסטר. בואו לא נשכח את מה שעשה היועץ המשפטי ששמו אליקים רובינשטיין, פתח בחקירה, רצה להרים אפילו את השבק, ופרקליטה בחירה, ליאורה גלאב ברקוביץ', הוא עומד לדין. היום, הפקרות טוטלית. עכשיו, הדברים האלה, אגב... לא, אם היום ממש אומר שזה בסדר, אז זה בסדר. הדברים האלה, כאשר... האירוניה לא עוברת. אגב... אני לא יכולה עם שניכם. האירוניה לא עוברת. יש לי גבר מחוסן מכל כיוון ואוזניה בכל אוזן, ואנחנו נעבור לציוץ הבא, כי יש לנו פוליטיקה על הראש, תראו קטעים, דחקות. איזה פוליטיקה? אני רוצה רק להגיד שזה מקיים לכאורה את עבירת השוחד. כך ותן. אם... בעניין התקשורתי. חברים, אוקיי, עכשיו אנחנו שוב, זה קצת פוליטיקה והרבה תקשורת. יערה שפירה כתבת כאן, פרסמה סדרת ציוצים מאוד מאוד לוהטים של מספר 7 ברשימת העבודה, אבתיסאם מראענה, והיא קינתה את עזה גטו תחת כיבוש אכזרי, והביעה רחמים על...
פעיל ג'יהאד איסלאמי מסכן שרק שבת רעה ובסך הכל, וטו בשבט מבחינתה זה חג הנכבה, היא מאוד נכבה, שהכל מאוד משתלב ברשימה, היא לא הייתה מועמדת מטעם הרשימה המשותפת. קצת מוזר לגבי מפלגת העבודה, המפלגה שלך בעבר, שהיא מפלגה ציונית. העבר הרחוק. בואו נראה איזה תגובות בכל מקרה, אתם יודעים, מועמדת פוליטית עושה סרטים דוקומנטריים. עד עכשיו בואו נראה תגובות של עיתונאים. נועה לנדר מהארץ, הכתבת מהפלופ של אם תרצו באוניברסיטה העברית, מכה שנית, אני לא יודעת בדיוק מה זה הפלופ הזה, עם הכוונה למרצה לספרות וזה שנזפה בחיילת, אז אני לא בטוחה שזה פלופ. אין דבר יותר סנוע לי מהפשפוש הזה בסושל של ערביות וערבים שנהיו מפורסמים לרגע כדי למצוא אמירות שנויות במחלוקת שלהם שהן בעצם עמדה פוליטית לגיטימית לחלוטין. הלאה, עוד עיתונאי. רגע, רגע, הערה. במילים אחרות, עיתונאים, תסתמו את הפה, אם אתם רוצים לעשות תחקיר על מישהו, על סמך הסושיאל חברתי, זה לא התפקיד שלכם. עיתונאים, זה בנות יענה. רגע, יש עוד עיתונאים. תלוי מי. בוודאי שתלוי מי. חכו. אין עיוולת גדולה יותר מהציוץ הדבילי, תסלחו לי. לא, אבל יהיו עוד. כן, אוקיי. ברק רביד. תחזיר לי את ברק רביד. מהר להחזיר לי את ברק רביד. איפה ברק רביד? כן, אולי יש כתבים פוליטיים שלא יודעים את זה, כי בשנים האחרונות מפלגת העבודה ברחה מעיסוק בנושא הזה, אבל מפלגת העבודה ומצביעה מתנגדים לכיבוש ותומכים בפתרון שתי המדינות. שמחתי לעזור, ויש לנו גם את עורך חדשות בוואלה, שנחכה לו, אני בשיהוי קהל. שיהוי קהל, שנייה, שנייה אומרים לי באוזנייה, שזה יוצא שיר. עד שימצאו, תשמעו, הקטע שבו עיתונאים, הנה, מסתובבים בינינו, ערבים עם דעות, תיזהרו, זה יגיע לחדשות. קודם כל, אני כאשת תקשורת, אני רוצה לומר, שהקטע שבו עיתונאים, נותנים לעיתונאים אחרים ציון על איך העזתם לפרסם איזה סיפור שלא נראה לנו, כי אנחנו לא היינו מפרסמים, כי אנחנו יודעים למה היינו מפרסמים. כי הוא בצד שלנו. כן. אבל חיים רמון, תשמע, אתה בכל זאת היית מפלגת העבודה, לי זה נראה, האם מפלגת העבודה החליטה להיות מפלגה שבלתי ציונית, שמוכנה להכיל מתמודדי נכבה? אני שמעתי אתמול את חברת הכנסת מיכאלי, היושבת ראש החדשה, שאומרת שהיא בכלל רביניסטית. אני מניח שרבין רחוק מהמירות האלה, היה רחוק כמזרח, מזרח ממערב. צריך להזכיר שמפלגת העבודה בזמנו תמכה בהתנתקות כדי לצאת ולא להיות חלק מעזה, ולא לשלוט שם. והעמדות האלה הן עמדות מותרות, הן לגיטימיות. רק אין שום קשר בינם ובין מפלגת העבודה. אני חושב שאפילו במרץ זה לא היה. ולגבי העיתונאים, הרי העיתונאים כולם הם מפוזיציה, הם מזמן לא עיתונאים. הם אנשים שיש להם עמדות פוליטיות במסווה של עיתונאים. אז שיגידו, אנחנו בעד העמדות האלה, אנחנו... הם אומרים. אנחנו משרתים. ואם חז וחליל... לא, הם אמרו. העניין הוא שהם גם אמרו שהם בעד העמדות שזה בסדר, אבל הם גם אמרו שמה פתאום לפרסם דברים כאלה. אם מחר איתמר בן גביר... אני חייב לומר משהו על אבתיסאם. לא, מיד אני הייתה. אם איתמר בן גביר מחר יחבור לסמודריץ', ינברו בכל אמירותיו מאז שהוא היה בתיכון, ויביאו אותם ויגידו בזה ביבי תומך. אותם אנשים. זה לגיטימי להביא של פוליטיקאים. א', בוודאי שלגיטימי להביא את העבר של אנשים. מה אנחנו עושים? עבר פוליטי, זה התבטאויות פוליטיות. אני חייב לומר משהו אבל על אבתיסאם. היא במאית מצוינת שאת רוב הסרטים, לא כל, רוב הסרטים שלה, היא הקדישה לביקורת של החברה הערבית. זאת אומרת, היא לא בדיוק הטיפוס השגרתי של הציונים והציונים והציונים עוללו לנו עוולות. גם את זה היא אומרת אולי כמה שפתיים, אבל 80% מהעבודה שלה זה ביקורת עצמית, נוקבת, אמיתית, קשה. על החברה הערבית ועל דיכוי נשים. היא גם התחתנה עם יהודי. עכשיו, עולה חדש מקנדה. עכשיו, אבל, אז גם את הדבר הזה, גם את הדבר הזה בואו נזכור, ואני אומר את הדברים לזכותה, כי צריך לומר אותם על רקע הדברים שנאמרו כאן. אני, תשמע, היא מבחינתי, אלה עמדות שקודם כל אילפו אותנו להגיד שזה בסדר. בן אדם שמבחינתו הקמת, הנס הגדול של תקומת עם ישראל בארצו הוא נכבה, הוא אסון, שאני גם לא חושבת, אם אתה מרגיש שזה אסון, כאילו, אוקיי, אני לא שופטת רגשות, אבל אני מאמינה שזה לא נכון, בכל מקרה זה לא משהו שצריך לעניין אותי. אבל יש פה עניין של השייכות בין דעות כאלה, שמפלגת העבודה מציינת על הנכבה. אפילו אומרת שהיא מבדילה עצמה ממרץ שהיא, לפי דברי היושבת ראש, שהיא יותר ניצית, היא בכלל רבין, אין לה מקום במפלגה הזאת. אני לא אומר שלדעות אין מקום. הדעות הן לגיטימיות, אבל אין בינם ובין מפלגת העבודה שום קשר. גם לא של ימינו.
רוצה, חיים, ציוץ עליך, נעשה קצת סכסוכים? כן, מאוד. יאללה, בוא נשים. ברוך קרא. כך רעיון רמון, אולי במקום ללכת עם עורך דין צמוד, פשוט תשלוט על עצמך כשאתה משוחח בפעם הבאה עם חיילת בת 19, יום טוב, זה בגלל שאמרת שאתה מוכן להיות שר משפטים. אני לא מבין מה, הם מתייחסים לדברים מהעבר? חשבתי שזה אסור לפי הקליקה. לא, אני, תנו לי ליהנות קצת. כן, בוא ניתן לשור להסתער, קדימה. היום אביעד גליקמן וברוך קרא הסבירו לי. הנה אביעד גליקמן. הנה, אווירה. אז קודם כל, הוא שקרן בזדון. כי כתוב, החיילת עצמה. כי זה לא נכון. כי זה לא נכון מה שהוא כותב. לא, אבל זה בזדון, כי הוא יודע כבר, אחרי שכתבתי את הספר, כתוב, החיילת הקצינה, דרך אגב, היא גם לא הייתה בת 19, אבל לא חשוב. הקצינה אמרה, זה היה 1-2, נגע בלשון, ומיד נשמרה אישה. לא קיים ולא נברא. דבר שני. חביבך. מה? תראה, אני לא רוצה, זה לא העניין. לא, עכשיו אני אגיע למה שאני רוצה ככה, להגיד. נגיד, אוקיי, היה אירוע, בן אדם עשה טעות, אוקיי. עכשיו, מה שמעניין אותי, א', כמה ואיך הוא צריך לשלם על הטעות הזאת, וכמה זמן אחרי זה, כל פעם שתגיד משהו, יסחבו את הדבר הזה אבל, שהוא... אבל קודם כל גם משקרים לגבי האירוע. זה דבר ראשון. דבר ראשון, הם משקרים. הם מספרים סיפורי בדים. עכשיו, אני בא ושואל. הוא אומר, לא התנצלתי 3 פעמים, אמרתי שזה מעשה לא ראוי מבחינה ציבורית, שאין בו שום שמץ של עניין פלילי, והשתמשו בו כדי לסכל שר משפטים שלא בא להם טוב כמו אחרים. אבל אני שואל אותם, הם כתבים לענייני משפט, כמה אפשר לשרת ולהיות משרתים נקלים? 3 שופטים מחוזיים, 3, באים ואומרים, שהיה רשלנות רבתי, בתיק, ושהיה רשלנות עד כדי זדון ורשלנות ממשית. התובעת המושחתת אומרת שהסתרת הראיות הייתה מעשה זווה. הרי בכל מקום מתוקן, היו אומרים, המשפט הזה צריך להתבטל, הוא צריך, אין לו מקום. והאנשים האלה, הם לא מוצאים הגה, הם משרתים נקלים של הפרקליטות ומחסים. היו אומרים, אוקיי, אתה חיים רמון, עשית משהו לא בסדר. אבל אנחנו אומרים, הפרקליטות עשתה דברים שלא יעשו. בית המשפט קבע שעשו מעשים פסולים ולא רואים בחקירה. כל הדברים האלה לא קיימים אצלם, כי הם בסופו של דבר, הם, כמו שאמרנו קודם, הם משרתים... כמו שאתה אמרת קודם. לא, לא, גם הם משרתים נקלים של הפרקליטות, כי יש להם עסקה. אנחנו נשרת אתכם, נכסה על כל פישכם, על כל עוולותיכם, ואתם תיתנו לנו סקופים. ואם זה לא עסקה מושחתת, אז אני לא יודע מה. אני רוצה לומר שמבחינתי, מבחינה אנושית, בגלל שאתה יודע, אנחנו אנשים שעושים... זה עבר 15 שנים. שאנחנו עושים לפעמים טעויות, ולפעמים באמת גורמים עוגמת נפש, יש לעצמנו לאנשים אחרים וזה, ולפעמים באמת מגיעים לבית משפט, כן, חוץ ממני כמובן, אבל יש פה, תגידו, אני רוצה לשאול, אני לא רוצה לכנות בשמות גנאי, לא את גליקמן ולא את ברוך קרא, בגלל שאתם מנהלים פה איזה קרב. אני רוצה לשאול מתי, בטח ברוך קרא שהוא אדם דתי, כמה זמן צריך לנופף מול בן אדם ולחוות בו על מעשים לא יפים שהוא עשה. אוקיי, כמה זמן? כמה זמן בן אדם יכול, צריך לעבור כדי שבן אדם יביע דעה על משהו, ינסה לעשות משהו, בלי שבתור יזרקו לו את הקטע של זה, ולפני 15 שנה, כמה? אני אגיד לך מה התשובה, אי אפשר לחזור בתשובה אף פעם, אי אפשר לשלם על מעשיך, אי אפשר לחזור לחברה, בלי שכל פעם יגררו מהבויד או משהו. אם הוא בכנופיית שלטון החוק שלנו, הסליחה היא מיידית, כל העברון נמחק, שום דבר לא קרה, שום דבר לא שייך. אם הוא לא שייך לקליקה שלנו ולברנז'ה שלנו ולהגמוניה, זהו. אז אנחנו נרדוף אותו כל החיים. אבל אומרים לי באוזניות שאני חייב, כן, כן. אם אני מחר, אני רק לא ביבי, מחול, מחול, מחול. הדבר השני, הרי המיקרופון, לא שומע. בית המשפט העליון, שופטת, פרוקצ'ה, קבע, היה מעשה חד פעמי שלא מעיד על פגם מוסרי. הרי זה ההורים והתומים שלהם. לא במקרה הזה. כן, תודה רבה, חיים. כי אני מעז להגן על זכויות האזרח של נתניהו. אני בטוחה שיש קשר, ואני חושבת שאם אי אפשר לחזור בתשובה, אם אפשר לשלם על דברים שאתה עשית, ואם אי אפשר כזה להתנקות מהם, אז חבל, אז חבל, כל אחד שיעשה מה שהם במילא, אין סליחה, רגע, חיים, אני צריכה לפנות לזה, יש עבירות חמורות, פרסומות.
שלום, חזרנו ונמצא איתנו עורך דין דוד פורר, שהוא לעבר, לשעבר בכיר בפרקליטות. היום בית המשפט העליון דן בפסילה, עדכון, הערות, תיקונים לשני חוקי יסוד. כן, כמו שמישהו עוד זוכר, באוגוסט היה צריך לעבור תקציב. ואז הייתה את פשרת האוזר שקבעה שלא צריך לתקן להעביר את התקציב באוגוסט, אלא אפשר לדחות אותו, להעביר אותו רק בדצמבר. וזה נעשה באמצעות תיקון חוק יסוד. ואז הוגשה עתירה, הוגשו מספר עתירות שבהן נטען שזה לא תקין חוק היסוד. אלה העותרים הקבועים, אלה שגם עתרו נגד חוק הממשלה החילופית וכל דברים כאלה. סתיו שפיר, היו עוד כמה אנשים, אני חושב שגם קריים מיניסטר, היו כמה גופים שעתרו נגד. ואז היום היה הדיון, מה שמעלה נתתי ארבע שאלות. האחת, מאיפה יש לבית משפט עליון סמכות לדון בפסילה של חוק יסוד? אין אף דבר חקיקה שאומר את זה. לבית המשפט העליון, אם החוק אוסר עליו משהו, אם החוק לא אוסר עליו משהו, אז מן הסתם הוא מניח שיש לו סמכות, ואם החוק אוסר עליו משהו, אז הוא גם כן מחליט שיש לו סמכות, ואף אחד לא מגיע מטעם הכנסת להגיד, אין לכם סמכות, ואז יוצא מן האולם. לא יוצא מהאולם. היה צריך להגיד, אין סמכות, ובזה נגמר הדיון. איך למשל מסביר, יש המון רעיונות של אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, שמסביר, לא הייתה ברירה, חוקקו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו בשנת 1992, ומאותו השלב, מה יכולנו לעשות? הטילו עלינו את המשימה בחוק יסוד לבקר חוקים רגילים, ובמקרה הצורך לפסול אותם, ולכן משהוטלה עלינו הסמכות הזאת על ידי הכנסת, ככה אנחנו פועלים. אין חוק דומה שמטיל את הסמכות, שמעניק את הסמכות לבקר חוקי יסוד. אז זה בעיה אחת. לא, יש ויכוח גדול גם לגבי אותם חקיקת, יש ויכוח גדול. ברור. וגם ברק עצמו, צריך להזכיר, אמר, לא ימצא חן בעיני הכנסת מה שאנחנו פרשים, היא רשאית כמובן להעביר חוק, מה שנקרא היום פסקת הגבלה, דבר אגב שמומש לפחות בחוק יסוד חופש העיסוק, כלומר היו דברים מעולם. מה שברור לחלוטין, שגם לפי כל התיאוריות ההן, גם בימים עוד שהייתי סטודנט למשפטים, כאילו לא היה עולה על הדעת, לא היה עולה על הדעת שמישהו יחלום בכלל לבטל חוק, בוודאי לא לבטל חוק יסוד. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, כאילו, עכשיו, חבל, זה מצער, כי נדמה לי שהיום מה שקורה, זאת אומרת, כאילו, אנחנו נמצאים באיזשהו מדרון שהופך למדרון חלקלק של אמון הציבור הולך ופוחת. וכמה פעמים בהנמקות לכל מיני פסקדים. המדרון הוא לא אמון הציבור, סליחה, אמון הציבור הוא רגע שיש לי הרבה כבוד אליו. המדרון הוא שהדמוקרטיה עוברת עכשיו, תשטוש של הפרדת הרשויות. אבל הדמוקרטיה נפגעת, בית המשפט העליון הופך להיות רשות מבצעת. הדמוקרטיה נפגעת מעצם העובדה שיותר ויותר רבים בציבור, בלי שום קשר לימין ושמאל, צפון ודרום, יותר ויותר פחות מאמינים לבית המשפט העליון ורואים בו גורם פוליטי. וחבל, והדבר שאני שואל, ואני בקשר אגב עם חלק מהאנשים הבכירים בלי להגיע לשמות, תפסיקו כבר, תפסיקו למען שלטון החוק. ממש מקשיבים לך, באמת. ממש לא מקשיבים לי, וזה עצור. אז תגיד, מה צריך לעשות? זה ברור לחלוטין שבית המשפט העליון, אני יודעת אם שמעת את אהוד ברק ראש הממשלה לשעבר, שאמר שכשבאו לדון בחוקיות של כהונת נתניהו, שהיו כמה וכמה שופטים, הוא אמר שני שמות והבנות, שהם היו בעד לפסול את נתניהו מלכהן כראש ממשלה, ושנשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, היא זו שבלמה את זה. זאת אומרת, שברור לחלוטין שיש בבית המשפט העליון קדר מאוד גדול של שופטים, ביניהם גם הנשיאה חיות, שהם לא חושבים שיש משהו שלא מסמכותם לפסוק. לא, קודם כל, יכול להיות גם יש את האפשרות שאהוד ברק הזה ממוחו הקודח, כי אנחנו אף אחד לא יודע מה בדיוק יש שם על השופטים בראש. זה נכון שבית המשפט בתפיסתו היום, כמו שהשופטים אומרים, יכול להיות שיש להם סמכות לבטל חוקי יסוד, כמו שנאמר כאן, בעבר אף אחד לא היה מעלה את זה על דעתו, זה התפתחות מרעישה של התקופה האחרונה. אבל אפשר, בוא נעבור לעוד נקודה. אוקיי. נושא נוסף זה שהעתירה היא תיאורטית. הכל היה ונגמר וחלף עוד בשנת 2020. אין מה לדון עכשיו. בית משפט לא דן בעתירות תיאורטיות. בית משפט עליון לא דן בשאלות. זה בדיוק העניין שעכשיו הוא גם את זה שינה. גם את זה שינה. הייתה הלכה שאומרת, אנחנו לא נדון בדברים שהם, והנה הוא משנה את ההלכה של עצמו ואומר, אנחנו נדון גם בעניין הזה. אבל יש לי עוד שאלה לשאול. נגיד שבאמת החוק הוא לא חוקתי, הוא היום ונורא, וצריך לפסול אותו, וזה כמו החוק שתמיד מביאים כדוגמה, החוק שאומר שצריך להוציא להורג את כל הג'ינג'ים, שזה בערך עד המידת החומרה. עסקנו כבר בג'ינג'ים. רגע. לא מספיק, יש לי בעיה עם ג'ינג'ים, אני צריכה גם כל הזמן להביא אותם בתור דוגמה. אז למה בית המשפט העליון לא דן בעתירה הזאת באוגוסט?
זאת אומרת, אם החוק הוא כזה חמור שצריך לבטל אותו... כי זה לא הדיון. צריך לדון בזה מיד. כי הדיון הוא מה בית המשפט העליון לדעתי. זה אני פרשנית, אתם שניכם משפטנים. אני אומרת, יש... איפה ישן גורילה בגובה של 2 מטר במשקל טון? התשובה? איפה שהוא רוצה. ואני חושבת שזה בדיוק העניין הזה, שהגורילה 2 מטר ואף אחד לא קם... ראיתי חלק מהדיונים בשידור ישיר מבית המשפט העליון, ואביטל סמפוליאנסקי, שהיא מייצגת את הכנסת, אני רואה אותה מנסה כזה... בעדינות. בעדינות לרמוז תוך כדי דיון, ותוך כדי שהם מחטיפים, לתשמע, מקפקפים אותה קשה מאוד, לגבי סמכותו של בית המשפט העליון לדון בדברים של הכנסת. יולי אדלשטיין התפטר מתפקידו כדי, אחרי התערבות בסדרי הדיונים של הכנסת, היום יש לנו את הדבר של חוקי יסוד, ישב השופט סולברג, נועם סולברג, שהוא נחשב מהשמרנים, הייתה עתירה של בעלי חנויות צעצועים, שהם אמרו שזה לא פייר שחנויות של מוצרים חיוניים, כמו חנויות פארמה וסופרים, מוכרים מוצרים שאינם נחוצים, וזה לא פייר כי זה פוגע עליהם, והשופט סולברג, בלי לחשוב על איך אתה בכלל, אתה תיכנס לסופר פארם ותוציא משם גרביים וצעצועים שהם מוכרים ממילא, אתה גם לי, גם לך לא יהיה, יש תקנת קורונה של הכנסת, מגישים עתירה, וזה לא פייר, והוא... זה אין תחום מעשי שבו שופטי בית המשפט אלו מסתכלים להגיד פייר, לא פייר, צודק, לא צודק, לא לחשוב על אכיפה, לא לחשוב על המשמעות של זה, לא לחשוב אם מישהו הולך לסופר פארם וקונה גרביים, עושה צירים בסופר שממילא יש הרבה חנויות שיש בהם כל מיני דברים. מאיפה... רוצה עוד נקודה מעניינת, מי הרי אצל כל גוף שלטוני כשהוא עושה פעולה, שואלים מה מקור הסמכות שלו, תראה את החוק שמכוחו אתה פועל, נכון? חוץ משניים, בית המשפט העליון רוצה לבטל חוק יסוד, אין חוק שמסמיך אותו, וזה לא נדרש. והיועץ המשפטי, והיועץ המשפטי לממשלה, שסמכויותיו, גם תחת שלטון, זה כבר לא עידן, זה כבר לא תקופת, אלא תחת שלטון מנדלבליט, הבן אדם שהגיע עם כיפה בכלל ממחנה כביכול שונה לחלוטין, ממערכת שונה לחלוטין, והנה הבן אדם הזה הפך להיות בעצם לאיש החזק ביותר במדינה. על פיו יישק דבר, על כל דבר אנחנו שואלים, על כל צעד שצריכה לעשות המדינה, רגע, אבל מה אומר היועץ המשפטי? עכשיו, לא, שיהיה ברור, שיהיה ברור, זאת לא דמוקרטיה. הפגיעה הגדולה בדמוקרטיה היא בכך שבעצם אנחנו הולכים ומאבדים, קוראים לזה משילות, הולכים ומאבדים את הסמכות של אלה שזה התפקיד שלהם לקבל. בן דור, אנחנו צריכים, כן, תודה רבה, עורך הדין דוד פורר. אני שמחה אגב שאתה כועס על זה בגלל שאתה יודע שברגע שעושים את זה הכל, כן ביבי, לא ביבי, שזה דבר מחריד. תשמע, ראינו את מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה שהוא דיבר על הקורונה, והוא מדבר על הקורונה ועל האזן הבריטי וזה, ואז עולה כתבת של גוף חדשותי מכובד וזה, ומה יש לי לשאול אותו? למה אתה רוצה לדחות את המשפט שלך? מדברים על קורונה, זה דבר שבאמת אמיתי וקורה ויש לו חשיבות, ועד כדי כך שהזמנו לכאן רופא אמיתי, דוקטור דורון דושניצקי. שאולי הוא ייתן לנו אישור, גם לקיים הוא משפט, רפואת, לא לקיים משפט. גם הוא, לא אמר, חלילה וחס, אל תתחיל בדורון, רק לא אתה. מומחה ברפואת ילדים מקופת חולים לאומית, וחבר בעמותת מידעת. שמספקת מידע אמין על חיסונים, על מדע, כן, על מחלות. כן, זו עמותה מאוד מאוד נכבדה, עם הרבה מאוד מתנדבים, שפשוט שמו למטרה להביא, להנגיש לציבור מידע, מסודר, מבוסס ראיות, מדעי, בלי קונספירציות ובלי כל מה שמסביר. אז בואו נראה קטע קצר ממסיבת העיתונאים של נתניהו, ואחרי זה אנחנו... כן, בבקשה. הנה הוויכוח שהיה בממשלה, פשוט להבין את זה. הנה המשמעות של עוד 3 ימי סגר, זה עוד כ-200,000 איש אנשים מוגנים. כלומר, אנשים שעברו את החיסון השני פלוס שבוע. עוד 200,000 איש, מתוכם 120,000 איש, אנשים מעל גיל 50 פלוס. זאת אומרת, מעל גיל 50. זה פשוט הצלת נפשות. נתניהו מדבר באמת על לא לעשות שטויות ולהקפיד על הסגר ועל הריחוק. המספרים האלה, הם מדברים באמת כל יום שבו אנשים נמנעים מלצאת החוצה ומתחסנים במקביל, לכן מונע כל כך הרבה תחלואה. בטוח שזה מונע תחלואה. אגב, המספרים הגבוהים שאנחנו רואים כרגע, והם יציבים, עצם היציבות שהמספר הגבוה, שזה לא משהו שאמור לשמח אותנו, מראה שיש איזושהי בלימה בזה, כי אחרת זה היה מעריכי, זה היה עולה יותר ויותר כל יום שעובר.
אז העובדה שאנחנו באמת נמצאים במספר גבוה מצער, הוא בשורה טובה, וצריך באמת לנקוד בגישה הזאת. אבל בהתפרציות הקודמות, סגר גרם לירידה, עקומת ירידה. והנה הפעם יש סגר, חלקי, כמו שאנחנו שומעים את הרעשים ברקע, המונים ברחובות, מזג אוויר חם, לפחות באזור תל אביב, אבל העקומה לא יורדת. האם זה הווריאנט הבריטי או מה? אז זה בדיוק שני הדברים גם יחד. הסגר הזה, לפחות מההתרשמות של כולנו פה, לא ממלאים אותו כמו שצריך. אבל זה לא התערבות מלאה ברחובות ובחיים. לא התערבות מלאה, אבל... משהו בכל זאת קורה, אבל אילו היינו באמת, כמו שזכו לנו בסגרים הראשונים, אני מניח שהמצב היה שונה, ובאמת הווריאנט הבריטי שהשתלט לנו על מרבית ההידבקויות החדשות, הוא באמת ממזר די גדול, והוא מתפשט לא במהירות. ואני מבין שיש הרבה מאוד סימני שאלה לגבי האם מי שעבר חיסון, הוא כן הופך למדבק אחרים או לא הופך למדבק? אני מבין שיש כל מיני סימני שאלה. נכון, זו שאלה מאוד... בוא, עדכן אותנו מה אולי חדש, מה אתה יכול שאתה יכול. זה נבדק, איך אומרים, as we speak, ואנחנו, יש עדויות לכאן ולכאן, אבל אנחנו צריכים להיות גם פתוחים לאפשרות שהחיסון הזה מונע מחלה, אבל לא מונע את העברה, את ההדבקה בין אנשים, ואנחנו צריכים לדעת להערך בהתאם. תגיד, דוקטור דושניצקי. כן. בתחילת, איך שהתחיל מבצע החיסונים, זה באמת נראה שזה המוצר הלוהט ביותר בשוק, ואנשים רק רצו להתחסן ונסעו למקומות רחוקים, וכמובן הדגש היה על אוכלוסיית בני ה-60 פלוס, והנה עכשיו, כבר נפתחו קבוצות גיל אחרות, מתברר שרק 83% מבני ה-60 פלוס התחסנו. למה? נכון, אז... הם היו צריכים להיות כזה ראשונים בתור, והם היו ראשונים בתור, ואז יאללה, מבסוטים, מה קרה? אז קודם כל להגיע לאחוזים שאנחנו הגענו, זה בהחלט משהו מעורר כבוד. נכון שזה לא מספיק להגיע לחיסוניות עדר מסיבית, וצריך להמשיך למאמצים. אני ראיתי דברים מאוד מאוד יפים של אמבולנסים שמובילים קשישים שמרותקי בית, אין מרכזי החיסונים, ולעשות את כל מה שניתן כדי לעלות. אבל יש תיאוריה, אגב. אני רוצה שתשמע את התיאוריה, כי זה תפוצץ גם לך את המוח. הרי האנשים האלה בני ה-60 פלוס, בגלל שבחיסוני עדר במחלות ילדים, אנחנו בחיסון עדר השמנה שנדמה לי כמו 97%. זאת אומרת, האנשים האלה שלא מתחסנים עכשיו, הם אנשים שחיסנו באופן יסודי ושגרתי את ילדיהם. אז זה אומר, זה לא מתנגדי חיסונים, זה לא אנשים שמזלזלים בחומרתם של מחלות, כי אחרת, אם זה היו אנשים כאלה, אז היינו... הם מפחדים מזריקות. את החיסונים, את רוב הזריקות וזה אנחנו מקבלים בילדותנו, אנחנו לא זוכרים אותם. את הילדים שאנחנו מחסנים כי חייהם חשובים לנו, וגם כי זה ילד, הוא יושב על זה, נותנים לו סוכריה על מקל וגם לפעמים בין כמה חודשים. אנשים לא הולכים בגלל שהם פשוט לא נעים להם מהזריקה והם לא רוצים לקבל זריקה. זאת התיאוריה שלי. טוב, מעניין, את יכול להיות שחלק מהאחוזים האלו זה באמת כך. אבל יש הרבה חששות ממה שמספרים על השפעות הלוואי של החיסון וכל מיני דברים כאלה שבאמת יכולים להרתיע אנשים שיושבים על הגדר וממתינים. אני אוהבת את התיאוריה שלי בכל זאת. כן, שאלה אחת, מודרנה, זה החיסון שהיה אמור לפתור חלק מהבעיה של אותם בני 60, 70, 80 פלוס. למה זה לא עובד? מה קרה? יש לך מושג? קודם כל, קיבלנו לפני כמה שבועיים או משהו כזה, עדכון... לא, עדכון ממודרנה, שאם חשבנו שזה חיסון שאפשר לטלטל אותו ולהגיע איתו עד רמת המזרק ולבדוד אותו, אז לא כך. יש לו גם פחות מפונק מאשר פייזר, אבל יש לו גם דברים... אוקיי, תודה רבה לדוקטור דורון דושניצקי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ואחר כך יהיו עוד דברים. שלום, נמצא איתנו דורון אברהם עם החזית לשחרור תל אביב, ואנחנו מביאים אותך כדי להתעדכן במצבת לשפי פז, שלדעתי מציינת את היום ה-48 למעצר הבית שלה. לפי דעתי יום ה-49, ואני חייב להגיד לכם שהיא חשה אלבון עמוק על מה שעושה המשטרה ומה שעושה בתי המשפט. בתי המשפט מתעללים בנו בתקופות האלה, ומנגד, אני מרגיש שכולם שותקים. אין בעצם איזשהו סיי
לא בתקשורת, חוץ מה... רק בתקשורת, כן. רק בתקשורת. זה בתקציר זכויות האזרח של שפי פז, שיש לה כתב אישום, כאילו קשירת קשר לביצוע פשע על סמך שיחות פרטיות בוואטסאפ, שהשחטת פני מקרקעין, שזה בסך הכל גרפיטי, וניסיון להציג אותה כאדם מסוכן, שהיא מוחה על אזרוח מסתננים בדרום תל אביב, ועל הסלחנות... אנחנו לא נסכים לאזרוח מסתננים, כן. אנחנו לא נסכים שהם יהיו אצלנו בבתים, אנחנו לא נסכים שהם יהיו בדרום תל אביב. אני כעיקרון קורא לכל הקיבוצים שרוצים אותם, לקסריה, לרעננה, קחו אותם, הם קוראים לנו גזענים, שיקחו אותם פשוט, ונפסיק להיות גזענים, ונראה כמה זמן הם יחזיקו מעמד עם כל התעשייה הזאת שנקראת מסתננים. נדמה לי שיש כאן שתי סוגיות, שהן שתיהן חשובות, כל אחת בפני עצמה. א', הסוגיה של המסתננים, מה עושים איתם, לגבי הפתרונות. בית המשפט, כפי שכולנו יודעים, עוד פעם בית המשפט, פסל את כל האפשרויות, כולל דבר שאני קידמתי באופן אישי, שזו חוק הפיקדון. תראה, רגע, שהוא הומני לחלוטין, אין לי מושג למה השופטת דפנה ברק פסלה אותו. זה דבר אחד. דבר שני, נעזוב כרגע את שפי לצורך העניין, נגיד שבאמת היא עשתה דברים א', ב', ג', ש... 49 יום במעצר בית? בדיוק. ופה... בוא, אני לא מסכים. לא, עכשיו, לא. אני לא מסכים. לא, רגע, תקשיב לי עד הסוף. אתה לא שמעת מה שאני אומר. משהו פה לא בסדר. בעצם העובדה שיש פה איזושהי פגיעה איומה ונוראה בזכויות אדם, בזכויות יסוד. אני לא מצליח להבין איפה... האגודה לזכויות אזרח, שמדי פעם, גם אם אנחנו לא אוהבים את האג'נדה הפוליטית שלה, ויש לה אג'נדה פוליטית, היא כן נרתמת כדי לשחרר אנשים, גם מהצד שהיא לא אוהבת. פניתם אליהם? עשיתם משהו? לא בטוח. רגע, ועוד דבר שלישי, אני אומר לעצמי עכשיו, בתור עיתונאי, בעיתון מיינסטרימי, גם אני כנראה לא בסדר, באיזשהו מקום גם אני הזנחתי את העניין, ומאוד יכול להיות... כולם הזניחו את העניין. מאוד יכול להיות שקצר להתייחס. אני אגיד לך, בוא, אני אשים דברים על השולחן. אנחנו אנשים משקופים. זה אחד. לפני שאנחנו רצים ומאשימים את בגץ כל הזמן, בגץ, אני לא רואה את נתניהו מדבר על זה, אני לא רואה את חברי הכנסת פועלים למען זה, אני לא רואה שבעצם... פחד, מערכת לא המשפט רואה, נפל עליהם. אני לא רואה שבעצם הם מחוקקים חוקים ובאים לעזור לנו. די להאשים את בגץ. קודם כל, שממשלת ישראל, שנתניהו יקום ויעשה... עד אז... תראה, עשו הממשלה, בג"ץ פסל לחוקים, את כל ארבעת החוקים. אין בעיה, אבל אפשר להמשיך להתאמץ. אבל מה אפשר לעשות כדי לעזור לכם, דורון? מה אפשר קודם? אתם התחלתם עכשיו במבצע של גיוס המוני, בגלל שיש לכם מאבק משפטי לנהל. צריך להילחם בכתב האישום הזה, וגם בתנאי המעצר בית של שפי. קודם כל, אנחנו התחלנו בגיוס למען ההוצאות, בעצם שיש לנו בבתי המשפט, למען מימון ההוצאות המשפטיות שלנו. יש לנו המון, פשוט יש לנו המון כתבי אישום. יהיו עוד לפי... ויהיו עוד, ושוב, אנחנו לא פוחדים משום דבר, ואנחנו לא פוחדים לגעת מנושאים שאולי יכולים להיכשל, אבל אנחנו צריכים לשמור על הבית שלנו. ובניגוד למנהיגי המדינה, שפוחדים להתעסק עם דברים שאולי הם יקשלו בהם, ולא מתעסקים עם זה, ומזניחים אותנו. יש כאן איזשהו דמה. אגב, כשדורון אברהמי מדבר על הבית, הבית זה גם מדינת ישראל, בגלל שפסילת חוקיה, שבית המשפט קובע מי הרשאי להיות. אני לא מדבר שוב פעם. אני לא מדבר אף פעם על צוללות, ואני לא מדבר על כסף. אני מדבר על הילדים הקטנים שלי, לאיזה עתיד הם יגדלו. ואתה יכול להגיד לי בגץ, וזה לא ישכנע אותי. אתה יכול להגיד לי, חוסמים אותנו בחוקים, וזה לא ישכנע אותי. כל זמן שאני לא רואה עשייה, שום דבר לא יכול לשכנע אותי. לא, זה, אתה צודק באותה נקודה שגם אם היו פסיקות כאלה ואחרות של בגץ, שאני אישית לא אוהב אותן וכתבתי כבר ביקורות נגדן, זה לא פותר את הממשלה מטיפול הרבה יותר רציני בבעיה. וזה לא קורה. גם שאנחנו יוצאים נגד בגץ, גם שאנחנו יוצאים נגד בגץ, אני לא רואה אתכם. ממשלת ימין לא עזרה, אולי מי יודע, תקום ממשלה אחרת שאולי כן תעזור. כן, ממש. אנחנו חייבים לפרוש לפרסומות, ויש לנו ממתק לקראת סיום התוכנית, אז כדאי לכם מאוד להישאר. כן, נמצאת איתנו כאן מאי סייג. שלום, שלום. ואת היית מדריכת אבח בצבא. נכון. אבל לא רק. בואו נראה מה את עשית בצבא כשלא היית מדריכת אבח. בואו נראה. אני רוצה לדעת אתכם לרגע הכי מאתגר בזירונות, אוקיי? פותחים שעון לשעת ת"ש,
סבבה? כל הבנות בעד, רק לרוץ להתקלח. לי מגיע לשנה. התור למקלחות יותר ארוך משל מוצש בביקור רופא. עכשיו, נכון שבנות אחרות מתקלחות, את חייבת כזה לזרץ אותן קדימה, בנות, בבקשה תיצאו, יש לך 10 שניות, בבקשה קדימה. העיקר מגיע התור שלך. כולם צועקים לך מבחוץ, רק עד ככה, שעה עם הזרם. דופקת שטיף בוהן ימין, שטיף בוהן שמאל. מי שדואגת לך, מאי, את יוצאת? את רק בכיוונים של הדוש. כן, בן רור, אתה לא יודע על זה כלום, על תורים למקלחה. לא יודעת אם הוא יתחבר. לא, אני... יש לי חדשות בשבילכם, יש לי בת שנמצאת עכשיו במסלול, מאוד בלי להיכנס לפרטים, כי עד כדי כך שאסור לי לתת, אבל היא במסלול מאוד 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 מאוד. כל הבנות התחברו, בדוק שכל הבנות התחברו. כן, אוקיי. יש רק בעיה. מה הבעיה? היא כרגע הבת היחידה, כי זה מסלול שאין בו בנות. כן, אז היא לא צריכה לעמוד בתור למקלחות. לא. מאי, את התגייסת לצבא בתור נכון. בן אדם נורמלי, ואז מה קרה? מה קרה? לא התקבלתי לתיאטרון צהל, לא התקבלתי, ממש נפגעתי. עברתי את השלב הראשון, אמרו לי, יאללה, התקבלת, לאיזה תפקיד? השין ג' סוף החלטתי שלא לעשות את זה. ואז ממש ממש התבאסתי, ואמרתי, איפה אני אדחוף את הסטנדאפ שלי? איפה אני אדחוף אותו? אז פשוט דחפתי אותו בטירונות, התחלתי לעשות צחוקים כזה על הממם ועל השקמיסטים וזה. כבר מהטירונות? כבר מהטירונות. לא קיבלת ריתוקים? כאילו, הופעות חיות בהפסקות, שאני אבין. כן, האמת שלקראת סוף השירות שלי קיבלתי ריתוק, נכנסתי כזה למפקד של הבית ספר שלי, כזה דפקתי לו נאום, אומר לי, בוא נא איזה נאום הדופקת לי שאני לא ארתק אותך. אמרתי לו, כן, את הקהל שלי אני צריכה להרוויח. ואז הרווחתי 28 יום בריתוק. את רצינית? כן. אמיתי? אני אוהבת לשאול אותך. כן. בגלל שאת אומרת שזה התחיל אצלך בטירונות. אני האמונה שלי, שאם לא בכית בטירונות, כאילו לא עשית צבא. את לא סבלת בטירונות? או שאמרתי, וואי קהל, עד כדי ככה את חולת במה? תקשיבי לי, טוב, אני, התור למקלחות זה קהל מבחינתי. כזה, מכירה את זה שאין לך סבון, מכירה את זה. אז ככה, עטופה במגבת ועושה הצגת סטנדאפ? כן, זה היה פחות מצחיק, אבל... כן, לגמרי, אני כאילו ראיתי הזדמנויות כל הקטע בתפקיד שלי, זה שגם אני עברתי בין בסיסים. אז כאילו, זה קטע מצחיק, שהייתי עושה שיעורים, ואז הייתה איזה פעם אחת ש... הקצינה הייתה כזה בחדר, ואז אמרתי לה, חבר'ה, רוצים שעשה לכם סטנדאפ? והקצינה אמרה, לא, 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 הלכה, עשיתי את הסטנדאפ בכל מקרה, איך שהיא חזרה, היא הלשינה עליי, וזה ממש סיבך אותי לפעמים, אבל זה מצחיק. אבל קהל היה לך כל הזמן. כן, קהל היה. קוראים לזה, אגב, קוראים לזה בלשון המשפטית, קהל שבוי. אין לו ברירה, הוא חייב להיות שם. כן, אני אומרת למפקד שלהם, שים אותם באולם, אני מצחיקה אותם ואין להם ברירה. אוקיי, אז את אומרת שאת עברת בין בסיסים, וראיתי גם סרטון שלך שאת מופיעה, נגיד, לפני חטיבת כפיר, שמגיבים לך מאוד מאוד יפה, חמודים, כפרה עליהם. איזה קהל הכי צוחק? זאת אומרת, מי הכי אוהב שהם מסתלבטים איתו ועליו? ג'ובניקים, ברור שג'ובניקים. באמת? ג'ובניקים? יש להם חוש הומור יותר מפותח מאשר הקרביים? רגע. יותר קל להצחיק ג'ובניקים? כי הם כל היום בבית, החיים שלהם טובים, אז מה? אבל הם יכולים יותר להשוות סטנדאפים בגלל שהם צוחקים תרבות. אני גם מתחברת לג'ובניקים, כי גם השירות שלי היה סוג של ג'ובניקי, כאילו אני תמיד צוחקת שכזה, אני עשיתי טירונות 0-2, הטירונות שלי הייתה באזריאלי. כן, נכון, נכון. הצבא שלך היה באזריאלי. אני אומרת, אפילו המסע קומטה שלנו זה היה לעלות לארומה שם במדרגות. זה מה שאני תמיד צוחקת עליו, אז כן, אני מתחברת לעולם שלהם ולגמרי. תגידי, מה את עושה עכשיו שאנחנו באזרחות? אין סטנדאפ עכשיו, אין קהל, זה לא... איזה כואב, איזה כואב. את לא הולכת להפגנות, ימין, שמאל. את יכולה ללכת להפגנות? לא, כי קהל שבוי. כבר התרגלת. אני חושב שזה יעבוד הפעם. האמת היא שזה מצחיק, עשיתי עכשיו סרטון כזה באינסטגרם שלי, שיש קפה בשחרור, שיש פתאום... אני לא יודעת איך מזמינים תור לרופא, כאילו, אני לא יודעת מה זה קרן השתלמות. ככה עושים מבוגרים, מאי. זה היה כאפה שכאילו, עליתי לאוטובוס והנהג אומר לי, רב-קו, אני כזה, מה זה רב-קו? מה קשור? אני רגילה לאכול חינם באוטובוס. וכן. אני מאחלת לך בהצלחה רבה מאוד, ושתמצאי גם הרבה דברים לצחוק על האזרחות. אני מזמינה גם את כולם לבקר בעמוד הפייסבוק שלי, האינסטגרם שלי, ואני מפרסמת שם הופעות תמיד. יאללה.
תודה רבה לכם. תודה רבה ותודה רבה לך, בן דרור ימיני, ותודה רבה לכם. ואנחנו עוברים לאולפן ערוץ 20 בירושלים, שם יושבים חברינו הטובים, האהובים והסופר חתיכים, אראל סגל ואיתן זליגר. ערב טוב. ערב טוב לך, עירית, וערב טוב גם לבן דרור, ואיזה כיף לקבל את השידור ממך ברכות כזאת, אם כי שנונה ו... אין לי, אני לא סופר, אני לא איש רוח. זה המגע הנשי, המגע הנשי. המדויק, המגע הנשי המדויק. עירית, אוהב אותך, תודה רבה.